שהסרנו איום מיידי לקיומנו. שני איומים קטלניים לקיום שלנו. עשיתם עבודה מאוד מאוד טובה בנטילת היתרון שלהן, המטרות, ובסיכול מאוד, מאוד חיובי. אבל גם בהתקפי וגם בהגנתי אתם פורצים דרך. אני עכשיו ראיתי, ממש נפעמתי מהטכנולוגיה. אני רוצה לבשר לכם שנפתחו, כפי שאתם בוודאי יודעים, נפתחו הרבה הזדמנויות עכשיו, בעקבות הניצחון הזה, הרבה מאוד הזדמנויות. קודם כל לחלץ את החטופים. כמובן שאנחנו נצטרך לפתור גם את עניין עזה, להכריע את החמאס, אבל אני מעריך שאנחנו נשיג את שתי המשימות. אבל מעבר לזה נפתחות אפשרויות אזוריות רחבות, שבחלק מהם, בעצם כמעט בכולם, אתם שותפים. ואני רוצה להודות לכם בשם עם ישראל, בחלק שלכם להבטחת נצח ישראל. לא פחות ולא יותר. תודה רבה לכם.